כבר שנים שהטענה המשיחית היא שפרק ט' בספר דניאל מנבא את מותו וצליבתו של ישוע. המשיחים טוענים בהתלהבות שהמילים שבועים שבעה ושבועים שישים ושניים שבדניאל הם נבואה ברורה על כך שישוע יצלב לפני חורבן בית המקדש השני. הם מסבירים, מלמדים, עושים סרטונים, מביאים ראיות וביאורים, וטוענים שרק עיוור לא רואה את ישוע בפרק הזה. כך טוענים חברי הכנסייה המשיחית. בתנ"ך ניתנה לנביא דניאל נבואה המגלה בדיוק רב ובאופן מדהים את זמן בואו המדויק של המשיח. האמת היא שיש ים של הוכחות שמראות בעליל שזו טענה טיפשית ומגוחכת לחלוטין. ואין שום קשר בין ישוע לדניאל ט'. אבל בסרטון הזה אני לא אכנס לכל הפרטים האלו בכלל, אלא רק אשאל שאלה גדולה ועצומה. שאלה אחת, שאין להם תשובה עליה. אחים יקרים, תשבו טוב ותקשיבו לדבר הבא. אם באמת דניאל ט' מדבר על ישוע, איך יכול להיות שהנבואה הזו לא מוזכרת בכלל בברית החדשה? בשום מקום בברית החדשה לא מוזכרות המילים מדניאל ט' שבועים שבעה ושבועים שישים ושניים. פרק ט' בספר דניאל הנביא מכיל את אחת הנבואות החשובות ביותר בתנ"ך. למה? מאחר שהנבואה הזאת צופה מראש את המועד המדויק בו יופיע המשיח בעולם. ולא פחות חשוב, מה יקרה לו? אם דניאל ט' הוא נבואה ברורה על ישוע, כמו שהמיסיון המשיחי טוען, איך יכול להיות שזה לא מוזכר בברית החדשה? האם מתי, מרקוס, לוקס, יוחנן, פאולוס ושאר כל כותבי האיגרות לא חשבו ששווה להזכיר את הנבואה הזו? מה, הם אמרו לעצמם, כן, נכון, יש לנו נבואה ברורה בדניאל ט' על מועד צליבתו המדויק של ישוע, אבל אין טעם לכתוב את זה בברית החדשה. מי שלמד את הברית החדשה יודע שבחיים לא יכול להיות דבר כזה. ורק מהעניין הזה ברור מאוד שהטענה שדניאל ט' מדבר על ישוע היא המצאה מאוחרת מהמאה השנייה למעשה. והיום חוקרים יודעים שלפחות ב-150 שנה אחרי מותו של ישוע אין אפילו רמז באף כתובים נוצריים שקושרים את דניאל ט' לישוע. ואי אפשר לטעון שכותבי הבשורות פשוט לא הכירו את ספר דניאל ולכן לא ציטטו ממנו. למה? כי מתי בפרק כ"ד בפסוק 15 מצטט מספר דניאל בנושא אחר, והציטוט שלו הוא אפילו מדניאל ט'. אבל את הנבואה כביכול על מותו של ישוע הוא לא מצטט. ובלוקס כ"ד 13-15 כתוב שכשישוע קם מהמתים כביכול, הוא נגלה לשני תלמידים שהיו בדרך לכפר המאוס. והוא ביאר להם את כל הכתובים המדברים עליו. ונחשו מה? דניאל ט' לא שם. לסיכום, הטענה המשיחית נוצרית היא שפרק ט' בספר דניאל הוא נבואה ברורה ומדויקת מאוד על מועד צליבתו של ישוע. אבל למרבה המבוכה, למשיחים אין מושג איך להסביר את העובדה שהברית החדשה בכלל לא מדברת על הנבואה הברורה הזאת. לכן המסקנה היחידה היא שהטענה שבפרק ט' בספר דניאל יש נבואה על ישוע היא המצאה מאוחרת, וכותבי הברית החדשה בעצמם בכלל לא חשבו שמדובר שם על ישוע, והטיפשות חוגגת.